תוכנית הבוקר, בוקר טוב, עכשיו קצת אחרי 7:45, אתה שוב מאחר יום. אהלן, שלום לכם, אני מאוד מאוד מתנצל, פשוט עברתי על זמנים מודרניים, עברתי על התמונה של נינט. כן. אני אומר לכם פשוט, יש מלחמה, לא מלחמה, תיירי מלחמה, אבל הפרצוף של נינט על הבוקר עושה לי זה. למרות שזה לא ככה דקני, זה עוד לפני, אבל בואו נעזוב את זה, אני אהפוך את זה שנייה כדי שזה לא יגנוב לי דעת. כן, ומה כתבת בו? אני רוצה לדבר איתכם, כולם מדברים על המלחמה הזאת עם סוריה שהולכת ונרקמת, אבל אני חושב שלפי נוסטרדמוס, אנחנו הולכים פה למלחמת עולם. מה אתה אומר? זה רוסיה וסין, ארצות הברית, יש פה, צריך לבדוק את הנשק, את נשק ההגנה של רוסיה, מול טילי הטומהוק של האמריקאים. מה, מאיפה אתה מביא את זה? מה עכשיו מלחמת עולם? על מה הגוג ומגוג? אני אומר, תשמעתי, תפתח בספרים. שמעתי שאתה בענייני קבלה ומיסטיקה ואתה חוזר אחורה. זה נכון. תפתח בספרים ותבדוק שאנחנו ערב מלחמת עולם. באת להרגיע. כמובן. טוב, יאללה, בואו ניקח פרוטקשן. לזה אני מסתכל על נינט רוב הזמן. כן, ברור. שר לסלולר, שירים קטנים ומיותרים שמחלטר המשורר. יונתן גפן על הבוקר, והבוקר על מלחמת העולמות. כי המאבק הדיפלומטי הולך ומקצין. המערב הנאור מול רוסיה וסין, עולים ציוצים בכיכר האדומה, מחרחרים ומשחררים סיסמאות מלחמה. ארצות הברית מתנהלת כמו קוף עם רימון, כתב סגן ראש ממשלת רוסיה ברשת החברתית. ואני אומר, עדיף הבבון אובמה מול צף האסלאמי מנובל עם נשק להשמדה המונית. פוטין שהתאמר בצ'צ'נים, בקווקזים, בצ'רקזים, בכולם, הופך פתאום לחסיד אומות עולם. אז בואו חברים, לא נתעמם. הקרב האמיתי הוא בין טילי ההגנה ממוסקווה לטילי הטומהוק של הדוד סם. אבל שום זעקה לא תשווה עם בכלל לצעקות של אור דניאל ודור דמרי בסוויטה של פטל. כן. הם פשוט הסתגרו שם הלילה. יונתן, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה גם לכם. אנחנו נמשיך לעדכן מאותה סוויטה כמובן. זה הכות כמובן. להתראות. תודה גם לכם. שלום יום נהדר. בונה, סלוצקי, השתזפת. לא, נשרפתי. סלוצקי ודומינגז, בתוכניתם, תוכנית הבוקר של ישראל. 102. רדיו תל אביב.